9 דקות. מקרה שהיה, כך היה, בן אדם נוסע לו בשקט באופניים החשמליים שלו, נכנס באוטו. מי אשם? מי משלם? מי מבטח את מי? בואו נשמע את עורך הדין מאיר הלל טאבול, גונטמאכר הלל טאבול. הם מתמחים בדיני נזיקין. שלום, שלום. מה נשמע? האם יש עניין פה? רוכב אופניים בעצם הוא לא מול החוק מוגדר כמישהו שנמצא על רכב בכלל. זאת היא הגדרה חדשה מלפני פחות מחודש להערכתי. אז טוב שאתה מספר. זה פסיקה של בית המשפט העליון, לאחר שהיו פסיקות צולבות בין בתי משפט מחוזי בצפון לתל אביב, כאלה שהכירו בזה כרכב מנועי ולא. היום יש פסיקה. יש לו מנוע. שהוא לא רכב מנועי והוא אופניים לכל דבר. לדעתי זה הרבה יותר הגיוני, כי השימוש הוא לא באמת שימוש תחבורתי כבד. זאת אומרת, זה שיש לו מנוע, לא אומר שזה כלי ממונע, כי משתמשים בו כרכב לא ממונע. הוא החליף אותו בשריר בתאומים. ובסיטואציה הזאת, עד לפני שהגדירו את החוק, בעצם את רוכב האופניים כהולך רגל, אז הולך רגל שנתקע, או שנתקל באופניים חשמליים, ואותו בחור יצר לו איזשהו נזק, יכל לתבוע חברת ביטוח, את קרנית, כי בעצם הוא היה נחשב ככלי מנועי, ודינו של הנפגע ברגל, הילד שמישהו דרס אותו, היה כמו כלי רכב שפגע בו וברח. אבל זה לא ככה עכשיו. נכון, היום בעצם הולכי הרגל ייאלצו לתבוע את הפוגע, ייאלצו להראות שהוא באמת אשם בנסיבות האלה, אבל הבשורה הגדולה היא בעצם לרוכבי האופניים, שלא משנה מי אשם, נכנסת לצומת ברמזור אדום, עברת במעבר חצייה, התפרצת, עדיין אתה מוגדר כהולך רגל, מבחינת נזקי גוף אתה מכוסה על ידי הביטוח של הנהג, ואם הוא לא מחזיק ביטוח אז על ידי קרנית, ובעצם היום כל מי שרוכב על אופניים, וגם בעבר שמע תשובה ממשרדי עורכי דין, אתה לא יכול לתבוע כי אתה אשם, כי התפרצת, אז הוא כן יכול לתבוע בעצם, והוא הולך רגל לכל דבר ועניין, וזה נותן פתרון הרבה יותר רחב. אבל יש המון. יש המון נפגעים של אופניים מכלי רכב, כלי רכב אופניים. זה הדבר הנכון. חד משמעית. בוא נדבר על 10% האלה שהם ההולך רגל שפגע בו רוכב האופניים. נכון. ואני בכוונה מדבר עכשיו על מבוגרים. כן, זה קורה הרבה מאוד. שהולכים יותר לאט, אולי באופן לא צפוי, ופתאום מישהו נכנס בהם, שובר להם את הירך, שלא נדע. נכון. עכשיו הוא לא זכאי לכלום או באוטומט, רק אם הוא מוכיח שרוכב האופניים אשם בפגיעה. רגע, שנייה, אני רק, ברשותך, אני שנייה עוצרת את זה, כי בעצם אתה אומר לנו עכשיו שרוכב האופניים שנתקע באותו קשיש, הוא למעשה הולך רגל בעצמו? נכון, והוא חשוף לתביעת נזיקין רגילה. אבל זה פחות חמור, לא? כי אם הוא היה נחשב בתור מישהו שנוסע על אוטו או משהו ממונע, נכון. אז אפשר היה לתבוע אותו בחומרה יתרה? לא, היה ניתן להגיע לכיס יותר עמוק. היה ניתן להגיע לחברת ביטוח, לקרנית, לכיס הרבה יותר עמוק. השד יודע, לפעמים זה ילדים שהם לא ברי תביעה. בן 6, בן 8, בן 9, צריך לתבוע את ההורים על האחריות שלהם כלפי הילד, ואז התביעה היא מאוד מאוד מורכבת. אז להולכי הרגל הבשורה היא פחות טובה. התקווה היא שבאמת תהיה אכיפה, ויאלצו את רוכבי האופניים לנסוע על כביש. אבל המקרים הנפוצים יותר של רוכב האופניים שנתקע ברכב, או אופנוע. ופגשנו, נגיד, בשנה האחרונה מקרים של ילדים מרוסקים, עם נזקים אדירים. לכל החיים. שאין להם לאן להסתכל, מבחינת התביעה. אז זה בסדר שחברת ביטוח שמסיימת, אני יודע, ב-2.7 מיליארד שקל רווח, תבלע גם את הדבר הזה, ויהיה פתרון עד שיסדירו את זה בצורה אחרת. אוקיי, אז בוא נסכם נכון להיום, לרוב, יש פתרון. בוא נסכם בדקה שנשארה עבור הורים, הרי ילד, נדמה לי, מתחת לאיזה גיל כבר אסור שיהיה בכלל על אופניים ממונעים? 16? נכון. אוקיי, אז אותם הורים לילדים, לנערים האלה, ברגע שחס וחלילה קורית תאונה, הוא כמו הולך רגל, וגם אם הוא אשם ונכנס באדום למעבר חצייה ופגע בו רכב, הוא זכאי לפיצוי המלא. נכון מאוד, בדיוק, והבשורה היותר גדולה היא גם כאלה שזה קרה להם עוד לפני הפסק דין. וקיבלו תשובה שלילית, והיום נמצאים עם נזקים קשים מאוד, כשבעבר העצה שהם קיבלו מעורכי הדין אין לך יכולת לתבוע, היום הם כן יכולים לתבוע. עוד דברים, אם תצטרכו ושלא תצטרכו, עורך דין מאיר הלל טאבול, תודה רבה על הדברים החשובים האלה.